אזרחי ישראל, כמעט עשור עבר מאז החלו החקירות נגדי. המשפט בענייני מתנהל קרוב ל6 שנים, והוא צפוי להימשך עוד הרבה שנים. ככל שהעדויות והראיות המזכות שמקריסות לחלוטין את טיעוני השווא נגדי נחשפות בבית המשפט, וככל שמתברר שהתשתית הראייתית נגדי גובשה תוך ביצוע עבירות חמורות, האינטרס האישי שלי היה ונותר להמשיך את התהליך עד סופו, עד לזיכוי המלא בכל היישובים. אבל המציאות הביטחונית והמדינית, האינטרס הלאומי, אלה מחייבים אחרת. מדינת ישראל ניצבת מול אתגרים כבירים ולצידם הזדמנויות אדירות. כדי להדוף את האיומים, כדי לממש את ההזדמנויות, נדרשת אחדות לאומית. המשך המשפט קורע אותנו מבפנים, מעורר מחלקות הזאת, מעצים שסעים. אני בטוח, כמו רבים אחרים בעם, שסיום מיידי של המשפט יסייע רבות להנמיך את הלהבות ולקדם פיוס רחב שהמדינה שלנו כל כך זקוקה לו. התלבטתי רבות בעניין זה, אבל מה שקרה בזמן האחרון הכריע את הכף. בגלל החלטה שנובעת מהרכב השופטים הדן בתיק, אני נדרש להעיד 3 פעמים בשבוע. 3 פעמים בשבוע. זו דרישה בלתי אפשרית שאיננה נדרשת משום אזרח אחר בישראל. כמו כן, עמדו לנגד עיניי פניותיו החוזרות ונשנות של הנשיא טראמפ לנשיא המדינה. הנשיא טראמפ קרא לסיום מיידי של המשפט כדי שאוכל יחד איתו לקדם ביתר שאת אינטרסים חיוניים המשותפים לישראל ולארצות הברית בחלון זמנים שספק אם יחזור. אזרחי ישראל היקרים, פעם אחר פעם נבחרתי בבחירות דמוקרטיות וקיבלתי את האמון שלכם להמשיך לכהן כראש ממשלת ישראל בראש וראשונה כדי לממש יעדים היסטוריים אלה. מטעמים אלה הגישו היום עורכי דיני בקשה לחנינה לנשיא המדינה. אני מצפה שכל מי שטובת המדינה לנגד עיניו יתמוך בצעד זה.